בשם אחדות העם, משתמשים בביטויים שרק מביאים לקרע. תשמע, אני חושב שהאיש הזה נכון. ישראל הנתה לרבין, יש הסכמה לאומית, שמים אמת בקלפי, רוצים להגיד אותו בקריט, ישראל הנתה לרבין. זה פשוט מעבד את השלום. יונתן גת הכין את המצגת הזו, ועכשיו אני מבקש לבמה את שמעון שבס. האמת היא שהאירוע הזה מרגש אותי, כי כבר שנים ארוכות לא נתנו לי הזדמנות להיכנס לנישה הזאת, שבגינה קרה ממה שקרה. אנחנו לא שכחנו את יצחק רבין. אנחנו שכחנו והשכחנו את מה שקרה ומה שהביא לרצח. על כך אני לא אסלח עד יומי האחרון. מסע הרצח לא החל ב-4 בנובמבר. לאקדח שירה בכיכר קדם קמפיין הסתה ושנאה שמטרתו אחת, סילוק יצחק רבין מהגה השלטון. קמפיין שנטלו בו חלק פוליטיקאים רבים, מנהיגי ימין רבים, רבנים רבים וראשי ציבור. הרבה עשבים. מטרתו סילוק, לא הדחה, לא החלפה, לא בחירות, סילוק. ראש ממשלה לא לגיטימי, אין לו מנדט מהעם, יש לסלקו בדם ואש, ועוד ועוד. המטרה לסלקו. איך? השומע יפרש לעצמו, והמנוול פירש וירה. ההשקפה החלה אצלנו. הפרונקל המוגלתי של ההסתה וההמרדה היה גדול עליהם, על אותם אלה שהמשיכו את רבין למחרת הרצח, על שמעון פרס ועל חבריו לממשלה. ביום האחרון של שבעה ימים אחרי שרבין נרצח, נכנסתי לחדרו של מי שישב על כיסאו של רבין במשרד הביטחון, שמעון פרס. התחננתי באוזניו, שמעון, יצחק נרצח, אתה לא ראש הממשלה הנבחר. צריך לסיים את מה שיצחק החל. צריך להמשיך. לך לעם. שאל אותו אם הוא רוצה לתת לרוצח לנצח. תחזור לכאן כראש ממשלה הנבחר ותמשיך את מה שהוא החל. ותסיים. בשלום. שמעון החליט את מה שהחליט. חודשים נקפו, סדר היום השתנה. הרצח רחוק מאחורינו. אין יצחק. אין סיבה להצביע פרס. יש ירושלים. ומי יחלק אותה? ומה טוב ליהודים? גם היום אין רצח, לעתים. ואין יצחק, לעתים. כי העלמנו את הקמפיין שקדם לשלושת היריות. כמה שבועות לאחר הרצח, הממשלה, זאת שהמשיכה את יצחק רבין, הקימה את ועדת שמגר. השופט שמגר, השופט העליון שמגר, נשיא בית המשפט, התמנה יחד עם אחרים לוועדה שתחקור את הכשל האבטחתי ברצח. נתנו לה כתב בינוי מאוד מאוד מצומצם כדי שהפרונקל לא יהיה גדול מדי, שלא יהיה כואב מדי. למה שיכאב? שלא יהיה קרע בעם. אותו הדבר. צריך לצמצם את העיסוק. וועדת שמגר דנה, עסקה בכשל, פיטרה ושלחה הביתה כמה מאבטחים, לא עסקה בעיקר.
לא עסקה במה שקרה, לא עסקה ברבנים, לא עסקה בפוליטיקאים, לא עסקה בכבישים, לא עסקה במה שקרה. יש איזו אגדה שמתגלגלת במשך השנים, שרבין לא הבין ולא הרגיש שישנה הסתה. כמה חודשים הייתה ישיבת קבינט, ולכן אני אמעיט גם באינפורמציה, כי אני יכול לעבור על החוק ואין לי רצון להיות עוד בחקירות על מה שאני מספר כאן. הייתה ישיבת קבינט, ורבין הישיבה הייתה על נושא ההסתה. וקיבלו אינפורמציה כמו בכל ישיבה, ואני אמעיט בדיווח מהישיבה, על ההסתה, על התאים שישנם בכל מיני מקומות בארץ, על הבעייתיות בטיפול באנשים האלה וכו' וכו' וכו'. רבין לעדים כעס, אמר למה לא מטפלים, פנה לפרקליטות המדינה וליועץ המשפטי לממשלה, למה לא מטפלים במסיתים? יש כאן 350 תיקים פתוחים, למה לא מטפלים בזה? ואז הוא פנה לשר המשפטים ליבאי, אני מספר את זה אולי לראשונה. שר המשפטים ליבאי, תשמע דוד, יש הרבה מאוד דיונים, הרבה תיקים בבתי משפט. אני מבקש ממך, תפנה לנשיא בית המשפט העליון, שיזרזו את הדיון בהסתה. ההסתה הזאת תגרום לקרע, ההסתה הזאת תגרום לרצח. ואז אמר לו פואד בן אליעזר, היה שר בממשלה, היה שר השיכון והבינוי, והיה חבר בקבינט, ואמר לרבין, יצחק, ירצחו אותך. לפי התיאורים כאן, במה שמספרים, ירצחו אותך. ושחל, שהיה שר לביטחון פנים, אמר גם הוא, זה מסוכן, זה פשוט מסוכן, זה מסוכן להתהלך כאן בארץ. והישיבה הזאת הסתיימה כאילו לא קרה כלום, והתשובה שהתקבלה בבית המשפט העליון, שהוא לא נוהג להתערב בסדר היום של בתי המשפט, ולכן הדיונים לא התקיימו לסדרם.